שלום ילדים מתוקים, אנחנו פה כל המחלקה בטול כרם, במבצע של כמה ימים, סוף כל מיני ציודים ונשקים שהמחבלים מחביאים פה. ברוך השם יש לנו סייעתא דשמיא גדולה מאוד מאוד. אני מזכיר לכם שאני מרגיש בחוש שההצלחה שלנו זה בזכות לימוד תורה שלכם. אתם לומדים תורה ואוטומטית, זה כמו שמחברים את החוט לחשמל, אנחנו מרגישים חשמל וכוחות. כל החבר'ה פה רוצים להגיד לכם תודה רבה על לימוד תורה שלכם והתפילה שלכם. קדימה חברים! חיים יעקב, אלופים!